הבאים לתוכנית נוספת של הסרט הגדולים. התוכנית שעשה לכם קצת סדר בכל הבלגן, ויש לו מעט. שלום לך, דבר. שלום, ניר קוזין. התוכנית האחרונה לכנס החורף. יפה, וואי, לא שמתי לב. את האחרונה. יהיה משהו מיוחד, הבאת איזה הוגה, איזה משהו. לא, כי יש לנו גם תוכניות סיכום בשבוע הבא. סתם כאילו אמרת שזה... אבל זו תוכנית האחרונה שאנחנו מסכמים את הכנס. לא חגיגי. הכנס הסוער הזה שהיה עבר עלינו. שימו לב גם לדגש במילה כנס. כנס, בוודאי. אין דבר כזה? מושב. יש כזה דבר שזה שני כנסים. אין מושב חורף ואין מושב קיץ? לא, לא, לא. יש כנס קיץ ויש כנס חורף, שזה למעשה מושב אחד. יפה. כמה מושבים בכנסת אחת? ארבע. ארבע. זהו. למדתם. פשוט. אני יכול לחבות עכשיו את התוכנית כי למדתם הדבר הכי חשוב, אבל אם בכל זאת נשארתם בגלל שזו תוכנית האחרונה של הכנס, נתחיל דווקא... לא, אתה יודע מה, אני אעצור אותך, לפני שנתחיל במקום העשירי. נתניהו אמר בנאום שלו, כשהוא אמר שהוא משה בהי, הוא אמר, אנחנו נעביר את זה למושב הבא, המושב, מושב זה. לכנסת הבא. כן, לכנסת הבא, זאת זה שהוא התבלב, הוא דיבר על מושב. ואז באופוזיציה אמרו, הוא מנסה לעשות לנו תרגיל, כי הכנס הבא הוא חלק מהמושב הזה, הוא מנסה לעשות לנו פה תרגיל. אז לא. לא, גם הוא לא יודע שזה כנס, זה מושב, ולא מבין מה יהיה, חבר. זה בא בחוברת שאתם מקבלים. טוב, אז כאמור. עכשיו אפשר להתחיל. תודה רבה לך. כנס, תוכנית אחרונה של הכנס, לכן אנחנו נתחיל דווקא מהסוף. ובמקום העשירי, הפעם נפתח במחמאה. אפשר, אפשר להחמיא אחד לשני. ואפילו בחינניות מסוימת במקום העשירי. אף אחד שהיה פה בכלל לא היה בכנסת הקודמת, חוץ ממך. שכם, הם סירבו לה, כי לא משנה, ראיתם בטלוויזיה. עזוב, דברים שרואים מכאן או רואים משם, מי כמוך עכשיו יודע. בכל מקרה, זו הסיבה היחידה שהסכמנו. תודה רבה. אגב, נראית הרבה יותר שמנה בטלוויזיה. תודה. רבים אומרים לי את זה, ואין לי בעיה. את נראית הרבה יותר יפה, אומר שלום דנינו, חבר הכנסת לחברת הכנסת מירב בן ארי. במציאות. שמע, זה מחמאה? לא בטוח. זו מחמאה? לא בטוח. לא בטוח, עד כמה זו מחמאה. יש דרכים להחמיא לאישה, או בכלל. או בכלל, מה זה? כן. את יפה.